שלום וברכה, היום אנחנו לומדים בעזרת השם את סוגיית עוברת על דת. אומרת המשנה בדף עין ב' ואלו יצאות שלא בכתובה, עוברת על דת משה ויהודית. איזו היא דת משה? מאכילתו שאינו מאוסר ומשמשתו נידה ולא קוצה לו חלה ונדרת ואינה מקיימת. כתובות, דף עין ב' עמוד א', פרק שביעי. ואיזו דת יהודית יוצא דרשה פרוע וטובה בשוק, זאת אומרת עם כל אדם וכולי וכולי. אז באופן כללי, דת משה זה מי שמכשילה את בעלה בייסורים, ודת יהודית זה מי שנוהגת שלא בצניעות. ולמה נקרא, זאת נקרא דת משה וזאת נקרא דת יהודית? זאת אומרת, רש"י במשנה, דת יהודית, שנהגו בנות ישראל, אבל גם זה לא כתיבה. זאת אומרת, אז צניעות שגורמת לכך שהיא תצא שלא בכתובה, זה לא רק צניעות דאורייתא, וכפי שמביאה הגמרא, שוודאי שיש צניעות דאורייתא, כי אם אישה הולכת בלי כיסוי ראש בכלל, אז היא עוברת על צניעות דאורייתא, אלא אפילו אם היא עוברת על צניעות דרבנן, כמו שמסבירה הגמרא, קלטה וכל זה, גם מזה יוצאת שלא בכתובה. אז עוד רגע. אז עכשיו, דת יהודית זה אישה שהולכת שלא בצניעות, אפילו בצניעות דרבנן. מה זה דת משה? שאלה אותו. למה זה נקרא דת משה? ההבדל בין משה ליהודית, כמו שמוכח בגמרא, זה שמשה זה דאורייתא, יהודית זה דרבנן. מה יהיה הדין אם האישה מכשילה את בעלה בייסורי דרבנן? האם תצא שלא בכתובה? לכאורה, על פי מה שכתוב במשנה, לא. למה? היא כתוב, איזו היא דעת? משה, דהיינו ייסורי תורה. מה הסברה לחלק בין איסור דאורייתא לאיסור דרבנן ביחס למכשילה אותו ולא ביחס לצניעות? זה לא כישלון מאה, זה לא כישלון טוטאלי, זה לא שהיא באה אליו ומעמיסה אותו באופן קשה. והכוונה שהיא ככה חפפת לו, אז הוא... מה זה אומר עושה? שמשתו נידה, מה היא אומרת לו, מה שאתה אמרת? כן. לא תמיד. כן. הוא רואה מהם כאלה אחרים. אבל נדע לי זה, אבל מה, כאילו... לא תמיד, זה שהוא מבין כבר חדשי הטעה. אז הוא כן. לא נראה בהמשך, אולי זה מחלוקת תנאים בהמשך. אבל מה ההבדל בין... זה סכנה. כן. זה סכנה שמתי איסור תורה, שהוא לא יודע, לבוא לאיסור תורה. מה לאיסור תורה, מה לאיסור דרבנן? כי זה לא 100% שיעבור איסור תורה, 100% שיעבור איסור תורה, אלא הכוונה שיש חשש שהוא יעבור איסור תורה. אז איסור תורה, החשש הוא... מה שיש לסור תורה, שידרש. מה שיש לסור תורה, נכון. ככה. שזה בצניעות, לא תגיד את זה. בצניעות, זה כבר לא פשוט להכשיל אותו. בצניעות זה כנראה משהו מאוד, אבל אני אישה. אבל שהיא הולכת עוד צנוע, אני יכולה... אני הבנתי שדעת משה ודעת יהודית זה שני דברים שונים. אני שואל, אבל למה פה חשש לדרבנן ופה לא? לא חשש שהוא יעבור איסור. זה לא עליה, היא יכולה לעבור אלף איסורים. כן, אם החשש שהוא יעבור איסור, אז מה? אם החשש שהוא יעבור איסור תורה, אז פה חשש שהוא מזכיר, אבל החשש, אין לנו איסור תורה, משהו יותר הגיוני, מה שכאילו להגיד לו, תתגרש, כי על הסיכוי שתעבור איסור תורה, זה שווה לפרק את הבית. אבל החשש שתעבור איסור תורה, אז זה לא יותר גורם לחוסר צניעות, אבל יש לחוסר צניעות וחוסר אמנות, כלומר זה פה, כלומר הבעיה פה זה בעיה של צניעות, לא רק כסיד העולם האחרים. זאת אומרת, אם אני מסביר את מה שדביר אומר, במילים שלי, בעצם הסיבה בדת יהודית זה סיבה של, כמו שאומר הראש, שהראש אומר שבדת יהודית החשש הוא שמא היא מזנה.
שמה היא תיזנה או שמה היא זינתה כבר, זה מחלוקת באחרונים, אולי נגיע לזה. אבל החשש הוא, כשאישה הולכת בחוסר צניעות, אז אומר הראש, ודעת יהודית משום חציפותה ומשום חשד זנות, הוא דמר סדר. אז אם זה עניין של חשד זנות, אז כל אישה שהולכת בחוסר צניעות, זה לא משנה, לא בודקת, אנחנו לא בודקים את איסור דורת איסור דרבונו. כיוון שברגע שהנורמה החברתית היא ללכת באופן מסוים, והאישה הזאת היא חורגת מהנורמה החברתית בפריצותה, אז נוצר פה חשד זנות. לא צריך לבדוק את את האיסורים, כי האיסורים הם לא רלוונטיים. האיסורים זה לא בגלל שעברה איסור, אלא זה בגלל שיש חשד מזנה. חשד מזנה זה בכל מצב. אבל כאשר הנקודה היא שהיא מכשילה אותו באיסור, זה שעד כמה האיסור הזה חמור. שזה, אפשר להגיד. יש, בדרך חשבתי, יש נתיבות. הנתיבות אומר חידוש גדול. יש בסימן, אני חושב, רשחד, ואני חושב, משפט, לא רוצה להספקתי לבדוק בדרך, תוך כדי הנסיעה, זה קצת בעיה, שם הדיון הוא אדם אחר לחברו איסור. צריך לשלם, לא צריך לשלם. לא צריך לשלם, זה מכך טוב, זה ברור. אבל מה קורה אם הבן אדם כבר אכל את האיסור? אז הוא אומר לו, המוכר, אם תחזיר לי את החפץ, ואתה לא יכול, אז אני אחזיר לך כסף, אבל אם לא תחזיר, אז בסדר, זה דבר נהנית. עכשיו יש דיון אם יש הדל בין דורייסא לדרבנן וכו'. אומר הנתיבות שם חידוש עצום, אומר הנתיבות, מי שעבר על איסור שויגג, איסור דרבנן משוגג, לא צריך שויגג רבה, לא צריך כלום. סוד מפורסם של הנתיבות. למה? הרי בדורייתא ודאי שמי שעבר על איסור דורייתא משוגג ודאי חייב חטס. התורה מאוד החמירה בזה. אלא אומר הנתיבות, לכאורה זה הפשט בדבריו, שכשאדם עובר על איסור תורה, אז בעצם הוא אכל רעל. הוא פגם. זאת אומרת, משנה מי זה שויגג, מי זה חוצפה, אבל שויגג עדיין אכל את הרעל, אתה צריך לתת תיקון. אבל איסור דה רבנן, זה לא איסור בעצם. זה לא איסור בחפצה, אלא איסור בגברא. אסור לאדם לעבור, דיבר חכמים, חי או חלו. למה לא? הרי זה לא רעל. לא, אבל אחרי אמרו לך לא, מסיבות שלהם, תהיה חכם, תבין. אמרו לך לא. אתה הולך ואוכל את זה, אז אתה עובר, דבר חכם, אתה חצוף. לא אתה, מי שעבר. אבל אם אדם עושה את זה בשויגג, אז מה הבעיה? לכן אומר הנתיבות, שאין שום צורך בכפרה בשויגג. לפי זה אפשר להסביר פה. שאם היא מכשילה אותו באיסור דרבנן, אז זה בשויגג. אז מה אתה רוצה? לא עשיתי כלום, לא הכשרת אותו משום איסור, אין בזה משום איסור, ולכן זה רק בדאורייתא ולא בדרבנן. לא מוחלט, אם אני בבן אדם מובא לעבור איסור דרבנן. עם מה? אם אני בבן אדם מובא לעבור איסור דרבנן, בשוקי. זאת אומרת, הוא בא לאכול איזה מאכל מסוים שעושים בדרבנן. ברור שאני צריך להגיד לו, איך יש, זה אסור לאכול את זה. מה? מה? אני לא מכשיל אותו בשום איסור. האם אחרי שהוא אכל, האם יש תיין עלה, אפשר להזמין את החילוק בין דורייתא לרבנן. אבל פה דובר פה תרום, לפני. אבל לא דובר פה עכשיו שהוא כבר אכל, האם הוא בתורון יצטרך לגבש אותה. אז היא אומרת לו, לא, אבל אתה לא תשאול לך כבר. לא דובר, שהיא תכשיל, אם מתישהו יקשר, אבל אם מתישהו, הוא יוכל איזה איסור לרבנן. בסדר, זה יוכל, זה בשביל. אז זה ככה באופן עקרוני אפשר להסביר. או כמו שאומר הרב דביר, שיש הבדל מהותי בין צניעות, ששם זה חריגה מהנורמה וחשד זנות, אז זה לא משנה אם זה דורייתא דרבנן, לבין איסור שמכשיל ואז תלוי בחומרה, וזה קצת חידוש, בסופו של דבר מכשילה אותו, או לא להגיד כמו הנתיבות, כן, הנתיבות הזה הוא לא מוסכם, זה בדרך, נראה לי יותר בדרך פלפול מאשר בדרך פשט בגמרא. רגע, אנחנו צריכים להתקדם, נו. לא שויגג, היא עושה איסורים. אז רגע, זה אומר שבעצם כל איסור הרבנן שאישה עושה, מדרשים אותה, כלומר מה קורה לאישה? לא, לא אמרנו את זה. לא, בצניעות אתה כנראה יש בנה מגרשת. אמרנו בצניעות בגלל שזה חשד זנות. זה הנתיבות מסכים. לא, הנתיבות לא דיבר על זה. אני דיבר על התירוץ של הרב בפי הנתיבות. אני הסברתי על פי הנתיבות מה ההבדל למכשילתו איסור דאורייתא ולמכשילתו איסור דרבנן. לא שינינו את כל העולם. אבל כל מה שאמרנו לא נכון. למה? כי כתוב בשולחן ערוך, סימן קט"ו, ס,
סעיף א', וזה לדעת משה, שהכיל את בעלה, שאינו מאוסר, או אחד מכל האיסורים. מקור הדברים האלה, זה מלשון הרמב״ם. הרמב״ם כותב, פרק ל"ד מלכות אישות, הלכה י' א', או שהכיל את בעלה דברים אסורים, אין צריך לומר שקצים ורמסים ונבלות, אלא דברים שאינן מאוסרים. במשנה כתוב, חטאו שאינה מאוסר. הרמב״ם אומר, אין צריך לומר שקצים ורמסים ונבלות, אלא אפילו דבר שאינו מאוסר. מה אפילו בזה? אומר הרב המאגיד, זה איסור דרבנן. למה איסור דרבנן? שהרמייסר בזמן, יפה, הרב מאיר אומר, הרב המאגיד, שהרמייסר בזמן הזה אין להם דבריהם. אבל לא לדברי הרב המאגיד, אולי היינו אומרים, כמו שאמר הרב דביר, או להגיד שמייס תבל זה חיוב מיטה בידי שמיים, יותר חמור, או היינו באים ואומרים שמייסר זה משהו שהוא יכול לתקן. אם מביאה לו משהו שלא מוסר, יש בצלחת יהודים צדיקים. תמיד, אף פעם לא אוכלים ירקות, תמיד עשירים קצת. למה? אומרים כמו שכתוב בסידורים, מפרישים תורות למסר, צריך למצב, זה הרבה. אבל אם אכילה אותו, נבלות רוטפות, טריפות, שקצים ורמסים, לא יעזור. זה אפשר לומר, אני צריך לומר. אבל רבינו, הרב המאגיד, אומר לא ככה. אומר שהרב מתכוון לחדש אפילו יסוד הרבונון. מה? אפילו ימין התורה, נכון, נכון. אפילו ימין התורה, רב מי שצודק, אפילו ימין התורה, קל וחומר הוא לשאר הדברים אסורים שהמייסר אפשר לו לבעל להפריש ולא יסמוך עליה. כן. וגם החם ככה הבין. החם דן בשאלה שאנחנו יודעים, בהמשך מהדין אם היא הכשילה אותו באיסור שהיא לא הניחה עירוב. תחום מזה דרבונון, גם אם זה עירוב חצרות, ודאי שזה דרבונון. אז נראה מרבותינו, אחרונים אפשר לומר, הגדולי האחרונים, שזה נכון גם לאיסור דרבנן. ואם כן, כל שיסדנו והסברנו הוא יפה, אבל לא נכון, ככל הנראה להלוכה, ובאמת גם אם השאלתו באיסור דרבנן, גם אז תצא שלו בכתובה. ולפי זה קם וגם ניצב השאלה הקודמת. מדוע המשנה קרא לזה דת משה, דהיינו איסורי תורה. הרי זה נכון גם באיסורי דרבנן. מה רש"י ענה? לא, זה אני מבין בדת יהודית. המשנה אמרה אפילו, הרי בעצם דת יהודית זה בא ואומר איסורי דרבנן. אומרת המשנה, איזה איסורי דרבנן? הכוונה שהיא נוהגת שלא בצניעות. ודאי שאם היא תנהג שלא בצניעות דאורייתא, אבל אפילו אם היא נוהגת שלא בצניעות דרבנן. אבל דת משה בעצם מה כתוב? איסורי תורה. איך אני יודע שזה מה שכתוב? כי המשנה אחר כך, הגמור אחר כך שואלת, הולכת בראשה פרועה, דעס מוישהו! זאת אומרת, דעת משה הכוונה, בעברית, איסורי תורה. אז זאת אומרת, איך קראה המשנה לקטגוריה הזאת של אישה שמכשילה את בעלה? איסורי תורה. אז זה לא נכון, אז זה גם איסורי דרבון, למה לקרוא לזה דעת משה? אולי, אם תסביר לי מה אתה אומר, אני אוכל להגיד אם אני חושב... האם אסור להכשיל את חברו יסוד הרבון? כן, למה לא? אדם שמכשיל, חברו יסוד הרבון, עבר לפני עבר דאורייתא? או לא, כי דאורייתא זה מותר, אז זה יכול לעבור לפני עבר דאורייתא. לא, דיבר, אני חושב. דיבר, אפשר לדבר רגע, מופיע. כן. נכון. עבדתי על מישהו שלא רוצה לקנות איזה מוצר, נושא אני חושב מחר. ברור שאתה רוצה שזה יהיה איסור, אבל אם אתה הכשלת אותו באיסור, אז זה יכול להיות איסור תורה, רק אם הכשלת אותו באיסור תורה. שאלתי אותו באיסור, משהו שהוא לא רצה לעשות אותו, אבל עשה אותו לשלוש עמד. יכול להיות? לא, יכול להיות, יכול להיות. שאחרי שחברים תקנו איסורי דרך, אבל איך אנחנו מנסים קצת להתמקד פה ב... שמה? אהה,
אתה אומר, איזו היא אלה יצא שלא בתורה, העוברת על דת משה, כוונה, העוברת על איסור דאורייתא שלפני עיוור תיתן מכשול. יפה. העוברת על דת משה, הכוונה שהיא עברה על איסור שלפני עיוור לא תיתן מכשול. אתה אומר שזה יהיה נכון, בין אם היא הכשילה אותו באיסור דאורייתא או באיסור דרבנן, כמו שאומר הרב דביר, בסופו של דבר היא הכשילה אותו בדבר שהוא לא רוצה לעבור בו. יפה. רגע. יפה, יישר כוח. לא, לא, בסדר. יפה מאוד. יפה מאוד. הרב, איסור מכשילה אותו. כן. דווקא אם, כלומר, מה אתה רואה, נגיד, לכאורה, למה אדם לא יאכל למשל דבר? נגיד, מה, שאדם שאשתו יודע שאשתו לא מודק את ירקות מטורי. מה נגיד לו? אל תאכל ירקות. השאלה... אז אתה אומר, דת משה, הכוונה שהיא מכשילה אותו בלפני עיוור. יפה, יישר כוח. באמת לא עלה לי תשובה טובה בדבר. טוב, יפה. אפשר להגיד גם את העניין של בת אסור. כן. טוב, כן, לא תסור בכל השאלה. אז עד כאן. רק דיברנו מבחינה לשונית, למה זה נקרא דת משה ולמה זה נקרא דת יהודית. עכשיו, אנחנו נשאל את עצמנו, אז למה באמת בדת משה היא יוצאת? למה באמת, אולי אפילו מצווה לגרשה, כמו שאומרת הגמרא בסוטה, אנחנו חייב לגרשה, ואחרי חרד רבנו גרשום אין חרם, ויכול אפילו לגרש אותה בעל כורחה, למה? אז מה אם היא הכשילה אותו? האם זה מצד שהוא עכשיו עבר על האיסור? או מצד שלא קשור לזה שהוא עבר על האיסור. מצד שאי אפשר לחיות בבית שאין בו אמון. זאת אומרת, האישה הזאת איבדה את האמון של בעלה, ובעצם אין יותר סיכוי לשלום בית בבית הזה. האם זה האיסור שהכשיל אותו? על זה שעכשיו הוא יישרף בגיהנום בגללה? לכן, אומרים חכמים, מצווה לגרש, או מותר לגרש, אחרי חרד רגל, לא משנה כל העניינים, יוציא. או בגלל שאין אמון עכשיו ביניהם. לכאורה מהגמרא עולה שזה מחלוקת תנאים. כי התנאים אומרים בסוף העמוד, תנא היה רבי יהודה אומר, כל הידיע באשתו שאינה קוצה לא חלה, מאיפה רצית להביא מפה? יפה. הידיע באשתו שאינה קוצה לא חלה, אז הוא יודע. הוא מגיע הביתה, רוצה לאכול חלה. הוא יודע שאשתו עשה את זה, זה לא מברמן, אז הוא צריך להפריש, שיפריש. אז הידיע באשתו שאינה קוצה לא חלה, איך זה אומר להפריש אחריה? כך סובר רבי יהודה. ולכן, כיוון שאין פה עכשיו הכשלה, מצוין. אמרו לו, אין אדם דר עם נחש וכפיפה. אז מה אמרו לו חכמים?
לכאורה אפשר לבוא להגיד שזה גובה מחלוקת. רבי דה אומר, השאלה, איסור יש פה? לא, למה? כי אתה יודע, היא כותבת מראש, היא כותבת בכניסה למטבח, פה לא מפרישים חלה. אז הוא לא יעבור על איסורים. אבל אומר רבי יהודה, אומרים חכמים, כל העניין זה לא רק האיסור שבדבר, אלא היחסים שביניהם. אדם לא יכול לדון נחש בכפיפה. אבל, אומר הרב דביר, שרש"י לא מסביר כמו שאנחנו. כי רש"י אומר יפה מאוד בכפיפה. בתוך סל אחד, שכשלא יישמר ישכנו, אף זו יבוא לידי שתקלקלנו. אומר רש"י, מה חולקים חכמים רבי יהודה? הם אומרים, החשש הוא שבסופו של דבר אדם יגיע יום אחד הביתה, הוא יודע, יש שלט במטבח, פה לא מפרישים חלה. הוא יודע, צריך להגיע הביתה, צריך להוציא את הסידור, צריך להגיד זה, להפריש. הוא יגיע ביום אחד רעב. יכול, ישכח. מה חשבת? מי אמר שאני מחפף את בעבר? מה, אצל הגויים? למה? כי אם הוא לא שומר עליך מהחיים שלו, לא אכפת. טוב. בסדר, בכל מקרה, אומר רש"י בעצם, גם לפי דעת חכמים, החשש הוא איסור. החשש הוא איסור. זה החשש. שמא תפיל אותו באיזשהו איסור. זה לא שחכמים באו ואמרו, אין אדם דם נחש וכפיפה, במובן הזה של קשה לחיות ככה. אלא איסור. אמור, שאין אדם דם נחש וכפפה, זה לאו דווקא ככה. אנחנו נגיד מכירים בסוגיה של מורדת. דף סמך ג' תוספות שואל, למה מורדת? ממלאכה נחשבת מורדת, מה יעשה? לינקות פזרה ולהיטיב. מה שלא הולך בכוח, הולך ביותר כוח. בתוספות, אין הדבר עם נחש וכפיפה אחת. זה לא נוח לחיות ככה שכל הזמן זה במתחים. לאו דווקא שיתקיש אותו באיזשהו מקום, אלא זה לא נורא לחיות ככה. לכאורה ככה אפשר גם להסביר פה בגמרא, ולעבור ולהגיד שבאמת מה שחכמים חולקים זה לא מצד האיסור, שהם אומרים, אנחנו מודים לך שהסיבה שהוא מגרש את אותו זה בגלל שבגללה הוא יישרף בגיהנום, בגללה כן הוא יעבור איסורים, אלא בכלל משהו אחר. יכול להיות שחכמים אומרים בכלל משהו אחר, לא קשור לזה, קשור, גם אם הוא יודע שהוא לא ייקשר. אבל החיים ביניהם הם הופרו, שלום הבית שביניהם הופר, ולכן אומרים חכמים יוציא. יכול להיות שבצע שעוד תגובה, אתה מחפש את ה... שהיא גורמת להפרת שלום הבית. כן. מקלל את יולדיו בפניו. לא, זה לא איזה איסור תורה חמור, מה? לא, אבל אז כל שקר שמתשקר, הוא רק שקר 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 שאפשר לבאר על פי זה. למשל, התוספות דן פה בשאלה, מה הדין אם היא שמה לו אוכל שלא כשר, אבל בסופו של דבר הבן אדם לא אכל. הרי, כן, תוספות כולם זוכרים. כן. אידי ידה נפרוש. הרי הגמרא אומרת, במה מדובר? אידי ידה נפרוש, אידי לא ידה מינה ידה. אומר תוספות אימא, דלו כגון די ידה ופרש. אבל היא הייתה רוצה להכילו, שלא הייתה סבורה שהיה יודע. זאת אומרת, היא שמה לו משהו, חשבה שהוא לא יודע, ושיוכל.
אז מה אומר התוספות? הוא אומר, רידי מאכילתו משהו שאכילתו. הוא מדקדק, האחר אכילתו. אבל לפני שתוספות, מי הוא קשה, דדאי קנה מאחיה ולא קרצה לחלה, ונראה לרשב"א, ומה שרצה לאכילו אינה יוצא בלא כתובה, זה יכולה לומר משחקת הייתי, ואם היית בא לאכול הייתי מונעת אותך. לכאורה השאלה הזאת, מה הדין אם אישה מניחה לפני בעלה אוכל לא כשר ובסוף הוא לא אוכל? זה היה תלוי בשאלה הזאת. אם אתה סובר שזה עניין של האיסור, שהכשיל אותו באיסור, היא גרמה לו להיכשל באיסור, אז פה לא נחשב. אבל אם היית בא ואומר שהטעם הוא בגלל החוסר אמון, פוגעת באמון, פוגעת בשלום בית, פוגעת, אי אפשר לחיות כך. אז לכאורה, גם בחיי גבנה, יוציא ולא כתובה. ונחלקו בזה, לכאורה, הראשונים. הרעה פה אומר, יוציא. הרעה פה מובא ברן, אומר, יוציא. ותוספות לכאורה על המדבריו, שלא יוציא. שלא יוציא. אלא אומר הרב דביר, דבר נכון. כי בדרך כלל אומר דברים נכונים. לכאורה, תוספות לא אמר, לא יוציא, כי לא הכשילה אותו. מה תוספות אמר? היא יכולה, בדיוק, כי היא יכולה לטעון, משחקת הייתי, ואם היית בא לאכול, הייתי מונעת אותך. זאת אומרת, תוספות לא בא ואמר, רגע, היה פה איסור? לא היה פה איסור, נקודה. ככה יכול היה לומר. לא אומר את זה. אבל לפי דברינו, אם אנחנו מבינים בחכמים שמה זה, אין לדעת הרעים נחש בכפיפה, זה לא כמו רשת, זה לא מצד האיסור, אלא החכמים רואים בלי קשר לאיסור. אי אפשר לחיות ככה. זה אי אפשר לחיות עם נחש בכפיפה, כי אי אפשר לחיות בצורה כזאת שאדם לא יודע מה קורה אצלו בבית, שהוא מגיע הבית אבל לא יכול לאכול. אין אפשרות לחיות ככה. אז כשאין אפשרות לחיות ככה, אז מוכרח שחכמים שאנחנו פוסקים עדיין לך כחכמים יוצא, שהטעם הוא לא מצד האיסור, אלא מצד האמון. ולכן אומר תוספות, ברור, שאין, אני לא יכול לבוא ולהגיד לא תצא בגלל שלא עבר איסור, אבל יש פה בעיה של אמון. תשובה, אין פה בעיה של אמון, אומר תוספות, אין פה בעיה של אמון. כי היא עומדת שם, והיא רק משחקת. ברגע שהוא יבוא לאכול, היא תיקח את הצלחת. או, רגע. יפה. ואז אפשר לבוא ולומר שזה גוף המחלוקת הרעה והתוספות. האם זה עצמו יש בעיה של אמון? הרעה אומר, זה שאישה משחקת עם בעלה עושה ממנו צחוק, זה גוף הבעיית אמון. התוספות אומר, זה בעיית אמון. בסופו של דבר, היא לא מכשילה אותו. בסופו של דבר היא עומדת שם. מה היה הדין למשל, אם היא תלך, תשאיר את הצלחת ותלך. לא תהיה שם, אם היה בא לאכול הייתי מונעת אותו. תלך. זה ודאי שיוציא ביתן כתובה גם לפי תוספות. זה ודאי שיוציא ביתן כתובה. כל העניין הוא רק כאשר היא עומדת שם, אומרת, אני מונעת אותו. אני לא אכשיר אותו, אני שומרת עליו. וכי אגב, אומרת תוספות, לא יוציא ויתן כתובה. כן? מה? תוספות ודאי אומר שלא יוציא ויתן כתובה, אנחנו באים לברד עד התוספות. תוספות אומר לא יוציא ויתן כתובה, אומר. כי כל העניין, מה? אלא הצד של האיסור. אז אם זה היה הצד של האיסור, רגע. איזה דבר אמון יש פה? איזה הצד? אז אני אסביר. מה היה הדין? אז אני אסביר רגע. מה היה הדין אם אישה שמה צלחת לבעלה והלכה? הלכה לשמוח, לרקוד, לזה, שהוא...
לא יש צלחת של איסור, אלא צלחת של גלעד, לא היינו מדברים. שמה לו צלחת של איסור, והלכה. והוא, השם שומר רגלי חסידיו, לא יוענה לצדיק כל אבן, ובדיוק הוא בא לאכול. מישהו מתקשר אליו, והוא צריך ללכת. מה היה הדין בחיי גבנה? רגע, אני מדבר על זה אבל. אבל אני מדבר על זה. אז מה היה הדין בחיי גבנה? נראה מתוספות. זה לא בא איסור. למה אנחנו עושים את הטעם הזה, שמשחקת? תוסות אמר, רק בגלל שהיא יכולה לומר משחקת הייתי, והייתי מונעת אותו. אבל אם היא לא מונעת אותו, אז ודאי, רגע, אז ודאי שיוציא. והרי אין איסור, אין איסור. אלא מוכר שתוסות צובר, שלא צריך איסור. לא צריך איסור. צריך חוסר אמון. אם אישה משאירה צלחת לבעלה, אומרת בעלי היקר תאכל, הולכת. הוא יאכל, אז יש פה חוסר אמון, אבל אם היא עומדת שם ונותנת לו, ואז הוא בא לשים את הביס והיא אומרת לא, מה אתה עושה? איזה חוסר אמון? רגע, למה אני עושה? יש איסור, אתה אומר, ואיזה מנה, אתה יכול איסור. לא, עוד פעם. תוספות אומר שכל הסיבה שלא יוציא, זה רק אם היא עומדת שם. ואומרת, אני מונעת אותך. יש את הסיבה, כי בפועל לא אכלת איסור. רגע, אתה לא נראה לי הבנת אותי עד הסוף. אם היא עומדת שם, אז, אומר תוספות, לא יוצא. אבל אם היא הלכה, ובסופו של דבר הוא לא נכשל כי, לא כי מנעה אותו, אלא כי סבתא שלו התקשרה, אז יוציא! כך כתוב בתוספות. בסדר, יכול להיות. אבל זה מבחינת רוח הקודש. מה שכתוב בתוספות... התוספות אומרים שיש לה סיבה, שאם הוא לא אכל, ברור שאתה סיבה, מה אתה רוצה? ברור שאנחנו מדברים במקרה שהוא לא אכל. אז אנחנו מדברים. כל התוספות מדבר על מקרה שהוא לא אכל, אבל פרחן תוספות נותן טעם בגלל שהייתה טוענת אני הייתי מצילה אותו, למה צריך את הטעם הזה? תגיד, הוא לא אכל! הוא לא אכל בגללה. לא משנה למה הוא לא אכל, אם אין נקודה זה איסור, אז לא משנה למה הוא לא אכל, הוא לא אכל. מה אתה רוצה? למה לגרש אותה? אם לא אכל, מה אתה רוצה? אז הוא לא שלם שומר עליך, אכפת לי, לא אכלת. למה צריך את הטעם הזה? לא אכלת! מוכר מתוספות שזה לחוד לא מספיק. טוב, אז... ולכאורה, אז לכאורה יש מקום לדון בנקודה הזאת ויש מקום לדון בעוד נקודה. מה הדין אם אישה מכשילה את בעלה באיסורים אחרים? דהיינו, הוא בא ואומר לה, שתי יקרה, את רואה את השקית הזאת עם כל הבייגלה, עשי לי טובה, תשרפי את זה בחוץ, שם במדורה. זאת אומרת, אין בעיה, הולכת, שמה את זה באוטו, אחרי הפסח הוא מגלה שהוא עבר על איסור דאורייתא של בעל ירא ובעל ימצא. אז החם מסתפק. האם אחרי הגבנה יתוצא שלא בכתובה? כמה מסתפק החם? לכאורה, מה החילוק? הכשילה אותו באיסור! מה נכבד לי? נראה, גם הבש, הבש כותב, שאם היא תיגע בו בעדידותה, לא תוציא, לא תוציא. לא יוצא, לא תצא, שלא יוצא. רק אם הוא שימשתו לי. לא משנה, זה איסו. מה זה איסו דרבונו? חלוקת, לא תקראו לגילות הרבה, איסו דרבה, איסו דרבונו. הרגע אני כבר הסברנו שגם איסו דרבונו, נוכחנו מה. נראה שהם הבינו, או לכל הפחות הסתפקו, נניח בספק של החם. מה הספק? אם זה מצד האיסור, משנה, משנה, בא לי רוב, בא לי מוצא, או לא לאכול מוסר. אבל אם הנקודה היא האמון, דהיינו, אי אפשר ללכת בבית הזה. מה אישה עושה לבעלה? אישה משתו, מכינה לו אוכל, זה יש יחסים בין איש ואישה בכמה תחומים. אם עכשיו הוא בא ומבקש ממנה כל מיני דברים, שרמר שם. אם עכשיו הוא מבקש ממנה כל מיני דברים שהם לא מתחום אחריותה. למה אתה מצפה ממנה לשרת אותך בתחומים האלה, לעזור לך בתחומים האלה? הבעיה היא לא האיסור. האיסור זה גם בעל ירוב ובעל ימוצא זה גם איסור. הבעיה זה בפגיעה באמון. הפגיעה של האמון שחז"ל הקפידו עליו זה בתחומים
של הבית, בתחומים של, שבהם יש אינטראקציה של חיכוך בין, מקווים חיכוך חיובי, בין איש ואישה. דברים שהם מחוץ לגימל גימל של הבית, בסדר, זה לך, אין לך באמון בעניינים של לא יודע מה. היא לא משקיעה את הכספים שלך בקרנות פנסיה כשרות. זה לא מפריע לבית. לא כל כך הבנתי את השאלה, הייתה די קצרה. כן. אני אומר, שאם אני מבין, אם אני מבין את העניין, אם אני מבין את העניין כנאמנות, אז אני יכול לשים לו גבולות. אבל אני בסדר. ברור שאני לא, אף אחד לא רוצה ללכת עם אישה שאין לה נאמנות בעניינים, גם השקעות בבורסה, כן? אני רוצה ללכת עם אישה שנאמנת לה בכל התחומים וחיים באידליה, וכידוע מי שחי באידליה לא בכלל מגיע ללמוד ללכות, לא, ליישם ללכות טובות, כן? לא טובות רק שיש חיכוכים. השאלה היא, איפה חכמים שמו את הגבול ואמרו, מהשלב הזה, זה כבר אימון שאי אפשר לעמוד בו. נניח היא אומרת, שואל אותה מה השעה, היא אומרת, 7:42, תסתכל בשעון, 7:45. אין אמון באישה הזאת. שקרת. בכוונה עשתה את זה, לא עשתה המשון של ההקדים. הברור שיש דברים שבהם אנחנו באים ואומרים, תשמע, זה הבסיס שעליו נשען הבית. אם אין אמון בתחומים האלה, אז אין אמון. ולכן, אני אומר, נראה לי שזה ההסבר בספק של החם. אתם עושים לב, החם מסתפק בזה, החם לא מכריע בשאלה הזאת. הוא אומר כך, ולא נתבייר, אם מכשל אותו בשאר איסורי. אם גם כן יוצאת ולא כתובה. הוא סותם ולא מפרש. כן. וכך נראה לי להסביר. נראה לי להסביר מדבריו. כן. כן, מצוין, כן. לא, אבל זה לא, יש הרבה דברים. אני אמרתי אוכל. אני אמרתי, זה לא, מה? נכון, גם זה אמרתי. אבל אמרתי שהנקודה היא האם זה דברים שבהם הבעל סומך בהם על אשתו. זה חלק מהבית, חלק מהבית. למה השקעות באקו? כי זה לא התפקיד של האישה להשקיע בבורסה. התפקיד של האישה זה לבשל לבעל, ולכן הוא סומך עליה שזה יהיה כשר. התפקיד של האישה זה לשמש עם הבעל, ולכן הוא סומך עליה שזה יהיה כשר. לחבס גם, אם תחבס, אולי בפוסקים דנו, מותר לחבס בכל מיני כאלה שיש בהם חומץ. אז אין הכנה, ואני חושב שאם תחבס את הבגדים בחמץ, גם. הדברים שהיא מכשילה אותו, דברים שהוא סומך עליה בהם. שבהם הוא סומך עליה, שהוא נשען עליה בדברים האלה. אז אם כן, נסכם את החלק הראשון של השיעור, או זה אולי החלק השני. החלק הראשון דנו בשאלה הלשונית, למה זה נקרא דת משה ודת יהודית? ודנו האם בדת משה נקרא דת משה, דת יהודית זה יותר פשוט, זה כל שכן אפשר לומר, אבל דת משה, מה היה הדין אם מכשילה אותו בייסורי דרבנן? האם נגיד שבחיי הגוונה לא למד דת משה? רצינו להסביר שני הסברים. למה זה יכול להיות נכון? אמרנו שלמעשה זה לא נכון על פי דברי הרבה מגיד פשוט ודברי החם. זה לא נכון, גם איסורי דרבנן מכשילה אותו. ואז חזרנו לשאלה למה זה נקרא דת משה, ואמר לנו הרב שי שליטה פשט שעוברת דת משה, הכוונה עוברת על איסור דאורייתא של לפני עבירת המכשול. יפה. חלק השני של השיעור דנו בשאלה למה בדת משה המחויבות חייב להוציא. היא מכשילה אותו, נכון. האם מצד האיסור בדבר שהיא גרמה לו לעבור על איסור, או מצד החוסר אמון? למה נזדיר לך כמינה, מה הדין לכאורה, קודם כל אם היא תולה שלט, נכון זה מחום כתתנאים, מה היה הדין, ואמרנו שזה לא ברור, כן, אני לא אומר בקצרה, מה היה הדין אם היא רק מניחה לפניו לאכול, ומה היה הדין בשאר איסורים. זה כל זה תלוי בשאלה הזאת, האם זה עניין של האמון, או עניין של או עניין של האיסור עצמו.
נכון. מה, אכילתו שלא מאוסר? כן, זה אכל עם הבישולים. הופעה, מבשלת. כן. אני סומך עלייך. אפשר גם להגיד לאידך גיסא, כמו כל דבר, אפשר לאידך גיסא להגיד, זה מה, מצד האיסור, רק איזה איסורים, באמת, אפשר להגיד שהכשילה אותו באיסור, באיסורים שהוא סומך עליה, באיסורים שהוא לא סומך עליה, אז היא לא הכשילה אותו באיסור. מה, היא חייבת לך משהו? אתה תדאג לעצמך, מה אתה נמכור, עזוב אותי. אפשר להגיד שהספק של החם הוא גם הצד הסיבה שמוצאים זה האיסור, רק עדיין, על איזה איסורים אפשר להגיד שהכשילה אותך בהן? בסדר, אני אמרתי מה שיותר, יותר הנראה, לעניות דייסי. חלק שלישי של השיעור. חלק שלישי של השיעור אנחנו נעסוק בזמן שנותר, והשאלה, למה היא מפסידה את הכתובה שלה? עד כאן דיברנו למה מוציא אותה. שאלה אותו באיסורים. ובדת יהודית, בגלל שהיא נוהגת בחוסר צניעות. אבל, למה היא מפסידה את הכתובה שלה? וזה אפשר לכאורה גם להגיד בשני כיוונים. יש נפקא מינא ביניהם. כיוון אחד, מה אתם אומרים? למה מפסידה את הכתובה שלה? כן. אנחנו רוצים שתי קלה בעיניו להוציאה. יפה מאוד. אז זה לכאורה, פשט אחד. פשט אחד זה לא להגיד, כמו שהרב מאיר אומר, שאנחנו רוצים שתי קלה בעיניו להוציאה. אנחנו יודעים שזה, חכמים עשו את זה בכמה מקומות. למשל, כתוב שמי שהלך בעלה למדינת הים, פרק עשירי ועומס, הלך בעלה למדינת הים, והיא הלכה מייסד לאחר, אין הכתובה לא מהראשון ולא מהשני. מה תגמלה מן הכתובה מהראשון? אנחנו רוצים שתי קלות בעיניו להוציאה. מורדת, שאין לה כתובה, גם הסברנו ככה. שאנחנו לא כאפינן ל, אנחנו לא כופין אותם להישאר יחד, אלא מה אנחנו עושים? מרימים את המחסום, קדימה תתגרשו. איך אנחנו מרימים את המחסום, קדימה תתגרשו? אנחנו מה? אנחנו פותרים את הבעל מלתת את הכתובה, ויש פותרים מלתת מן הכתובה, אז הדרך לגירושין היא קלה וקלה בעיניו להוציאה. מה? משהו הוסיף להזלות. או, יפה. או, לא, רגע. עכשיו מי שאומר זה יפה, זה אני רציתי להגיד משהו בסוף השיעור ביחס לתוספת. שנייה שנייה. לכאורה לפי הטעם הזה, לא צריך להפסיד את התוספת. מה צריך להפסיד את התוספת? מה? אז בוא נראה, זה לא כזה פשוט. בוא נראה, עוד פעם, ארז, בוא נלך רגע צעד אחד אחורה כדי ללכת שני צעדים קדימה. אישה כזאת שחכמים אומרים, אנחנו רוצים לפרק את הבית הזה. איך אנחנו נפרק את הבית הזה? לא נקפה עליו לגרש, כי זה באמת צעד נדיר מאוד, גט מרוסה וכל זה. אנחנו לא נקפה עליו לגרש, עוד כדי כך, אנחנו נאפשר לו בקלות לגרש. נחליק לו את כל הבירוקרטיה, בקלות לגרש. אז לכאורה מצינו דבר כזה ביחס לחי ולוי וביחס לשניות מדברי סופר. מה הדין אדם נשוי לאישה שהיא חי ולוי? כתוב שתופסים בה, כן? האם יש לה כתובה או אין לה כתובה? יש לה כתובה. יש לה כתובה. מה הדין אם היא שנייה מדברי סופרים? שנייה מדברי סופרים? אין לה כתובה. כן, זה הסוגיה בקוף א', או יותר נכון במשנה בדף קוף. הרי מענת אין לה כתובה, אלמנה יש לה כתובה. שואלת הגמרא בדף, ביבמות פה, מה ההבדל בין זו לזו? למה שני מדברי סופרים אין לה כתובה ואלמנה יש לה כתובה? שני תירוצים הדבר, נכון?
הרב דביר? כן, שני תירוצים. לא, רוצה שתגיד, לא רק שתקשיב. שני תירוצים. תירוץ אחד. אתה זוכר או לא שאתה זוכר? תירוץ אחד, מרגילתו. שבחי ולהבין, כיוון שהיא נאסרת לכהונה, והבלת שלה עשו לכהונה, אז לכן מי יזם את הקשר הזה? הבעל, ולכן יש לה כתובה. אבל בשנייה מדי בספרים, אין לה הפסד מזה, אז יש להניח שהיא יזמה את הקשר, ולכן אין לה כתובה. זה תירוץ אחד. זה הקדמה רבותיי לסימן שבוע הבא, קופתת זין. לא יודע אם זה שבוע הבא, אבל קופתת זין. הגדרה לסימן קופתת זין. ותירוץ שני בגמרא, שיש לחלק, שבדברי, שבדאורייתא, פרק המן הניזונת, קופה א'. למדתם את זה? למדתם? איפה אתם? איפה? פרק תשיעי? עשירי. אז תירוץ שני, בגמרא, בגמרא לא מאוד זה מובא, אבל זה חייבים לראות את זה גם כאן. תירוץ שני, שחכמים עשו חיזוק לדבריהם, ולכן, ולרבונן, אם אדם נשא אישה שנייה מדברי ספרים, אז החמירו כדי לעשות חיזוק לדבריהם, שאין לה כתובה, אבל באיסור תורה יש לה כתובה. זאת אומרת, למה הבאנו את זה? שם מדובר על נישואים שהתורה ודאי לא רוצה אותם. חכמים ודאי רוצים לפרק את הבית הזה. ואף על פי כן, מצינו, ולכן באמת שני עמדים בספרים, אין הכתובה. כי כמו שמסביר שם רש"י בסוגיה, כי אנחנו רוצים שיגרש אותה, אז לכן אין הכתובה. ואף על פי כן בחייו אליו, אם יש כתובה. עוברת על דעת, היא צריכה להיות כזאת שיש הכתובה או אין הכתובה לפי הטעמים האלה. אם אתה אומר לפי הטעם של חכמים עשו חיזוק דברי התורה של תוירו ולכן אין הכתובה, אז מה ידיד עוברת על דעת? מה? הרב פספס כמה דקות. לא, אז אני אשלים לך כדי שתהיה איתנו. הרב מאיר, שאלנו פה את הלומדים, למה אין חיוב כתובה בעוברת על דעת? אז אומר הרב מאיר, פשוט, חכמים רוצים שתהיה קלה בעיניו להוציאה. זה מה שאמר הרב מאיר. אתה רוצה להגיד אחרת? בסדר, אז עוד מעט תגיד אחרת. אבל זה הכיוון של הרב מאיר. ולא זה רק זה הכיוון של הרב מאיר, כך כותב הרמב״ם לרדת. זה לא קראנו, זה עדיין לפני פרק רב ד' מלכות אישות, הרמב״ם כותב, שאין לה כתובה כדי שתהיה קלה בעיניו להוציאה. בסדר? רגע, שנייה. פרק כ"ד, הלכת ט"ז. שנייה. אז אנחנו רוצים, מכינה, אז אנחנו רוצים שתהיה קלה בעיניו להוציאה. יופי. וואו, עוד 4 דקות. אז רוצים שתהיה קלה בעיניו להוציאה. אמרנו לכאורה, בואו נשווה את זה. לעוד מקומות שחכמים ודאי רוצים שתהיה קלה בעיניו להוציאה. חייבי להבין, משנה מדברי ספר. וראינו שלא תמיד חכמים אומרים שבגלל שאנחנו רוצים שתהיה קלה בעיניו להוציאה, אנחנו נוריד את הכתובה. הראיה, חייבי להבין, יש כתובה. תשובה, צריך לדון לפי כל אחד מהטעמים. אם הטעם הוא שבחייבי להבין, מה אתה רוצה להגיד? באמת, יש הבדל בין אם יראו אשם בקשר הזה, או אי אשמה. זה אשמה בסיסית, יש כתובה, אין כתובה. יפה. אז זה אומרת הגמרא, אז אתה רוצה להגיד כיוון שני, אנחנו עומד לדבר על זה? לא, אבל זה לא מה שכתוב. כן, גם אתה אומר, כאן בינם להוציאה. אנחנו רוצים. זה שיקוש שמגיע אחרי מי אשם פה. זה תמיד אתה חייב לבוא, זה חייב לבוא שעד שתיים. שלא נשאל פה מי אשמה. כלומר, אם היא לא ידעה, אז הדברים שונים. ודאי, אז לכן אני אומר, עוד הפעם. אם אנחנו אומרים שהסברה היא, רגע, אתה אומר, בלך, רגע, אתה אומר סברה אחרת. יש סברה אחת שחכמים לא רוצים לדעת את הבית הזה. זה ודאי נכון. ואז אני אומר, זה לכאורה צריך להשוות את זה לחי ולהבין, או שניות מדברי ספרים, ולראות שהחילוק הראשון של הסוגיה זה השאלה מי יזם, כמו שאתה אומר, מי אשם.
הגמור אומר שבכלל ואליו מי שהשם זה הבעל, ובספר מי שהשם זה האישה, כי היא מרגילה. ולכן אין הכתובה. גם פה אנחנו נגיד, שעוברת על דעת, יש שם שלוש דקות, שעוברת על דעת, היא מרגילה, או היא הרגילה את זה, לכן אין הכתובה. ואם תגיד מצד שפה זה דאורייתא, פה זה דרבון, אני יודע שפה זה דרבון, עוברת על דעת לא אמר איסור תורה, זה שאישה הלכה בלחוסות. עכשיו, אבל אפשר להגיד בכלל כיוון אחר. לא בגלל שאנחנו חכמים רוצים להפקיע את הבית, אז אנחנו אומרים, זה בית לא טוב שאנחנו רוצים לפרק אותו. אלא בגלל שהאישה הזאת גרמה לפירוק הבית. זה שהאישה גרמה לפירוק הבית, זה הסיבה שאין הכתובה. לא בגלל שאנחנו חכמים אומרים, זה בית כזה שאנחנו רוצים לפרק, זה איסור שאנחנו רוצים, לא רוצים שיהיה קיים. לא רוצים שיהיה בית כזה שאישה מכשילה את בעלה באיסורים, הולכת לחסות ציוד, חששנוס וכו'. לא בגלל שאנחנו מתערבים, אלא בגלל, אפילו בגלל שאנחנו מתערבים. האישה הזאת גרמה לפירוק הבית, היא גרמה לכך מכל הטעמים שדיברנו קודם. אז הבעל לא צריך לתת הכתובה במצב כזה שהיא גרמה לפירוק הבית. שם לא היא גרמה לפירוק הבית, שם הוא נסע אלמנה, שתיהם התחתנו ביחד, לכן זה לא סוגיה שקשורה. אם אתה אומר, כמו שאתה אמרת קודם, או לפחות איך שהבנתי אותך קודם, יכול להיות שלא הבנתי אותך נכון, אבל אם אתה אומר, כמו שאני רציתי להבין אותך קודם, שזה עניין שחכמים רוצים לפרק את הבית, אז אנחנו שואלים, מה זה שונה משנייה ולוי, שחכמים מתערבים ורוצים לפרק את הבית. אם אתה אומר, זה לא קשור לזה שחכמים רוצים לפרק את הבית, אלא אנחנו חכמים לא מתערבים, אבל אתם עכשיו רוצים להתגרש. אנחנו שואלים למה אתם רוצים להתגרש? לא קשור אליהם, אתם רוצים להתגרש. אוקיי, למה אתם רוצים להתגרש? בגלל שהיא פירקה את הבית, בידיים, היא פירקה את הבית, אפשר לחיות בכזה בית. אז אם היא פירקה את הבית, אז לא מגיע לכתובה. לא קשור אלינו, קשור אליה. זה לא קשור לשנייה ולא, אי אפשר לשאול את זה לא לשנייה ולא חי ולהבין, שם היא לא עשתה איזה מעשה לפרק את הבית. מתחילה, הם התחתנו, חתונה לא טובה. ולכאורה ברמב״ם אפשר לראות את שתי הנימוקים הללו. בהלכת את זין הוא כותב לא הקפיד, לא, שהכתובה על תקנת חכמים כדי שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה ולא הקפיד אלא בנות ישראל הצנועות אבל אלו הפרוצות, אין להם תקנה זו אלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. אנחנו רוצים לפרק את הבית ולכן אנחנו מורידים את הכתובה. ואילו בהלכה יוד הוא כותב מי שזינתה, שימו לשם, דבר, מי שזינתה, אין לה כתובה ולא תוספת. למה? למה? שהרי מעשיה גרמו לה להסר על בעלה. לא בהלכה י' אלא בהלכה ו'. ככה הוא כותב. ואז הוא כותב בהלכה י' מי שזינתה, הוא כותב עוד פעם, אין לה כתובה ולא תוספת. למה הוא חוזר עוד הפעם? מסבירים פה הכסף משנה, כי הוא רצה לשנות את זה סמוך לעוברת על דעת, אז הוא אומר, מי שזינתה דרת בעלה אין הכתובה לא יקרא לתוספת, כמו שאמרתי לך כבר בעצם, ולא רק זו, אלא אף העוברת על דת משה, על דת יהודית, גם כן אין הכתובה לתוספת. עכשיו, למה מזנה אין הכתובה לתוספת? אמרת לנו בהלכה, ואב, בגלל שמעשה גרמו. ואז בהלכה יהודית אתה אומר, כמו שאמרתי לך שם, גם עוברת על דעת. מעשה הגרמו. יש פה את שני הטעמים האלה ברמב"ם. גם שאנחנו לא רוצים שיהיה את הבית, אתם אנחנו אומרים, מרימים את המחסום כדי שיתגרשו. וגם בלי קשר אליהם, אתם רוצים להתגרש? אוקיי. עכשיו את רוצה כתובה? על מה? את פירקת את הבית. לכאורה באמת צריך לשאול למה צריך את שני הטעמים האלה. אני חושב, כיוון שזמננו תם, אז אני אגיד מה אני חושב, אחר כך אנחנו נשמע מה הרב מאיר חושב, ושאחרים יוכלו ללכת. שמי עד הסוף. שהטעם שחכמים לא רוצים את הבית הזה, זה לא סיבה להפסד התוספת. עכשיו מצאינו ששנייה יש לתוספת. שנייה יש לתוספת, חבליו יש לתוספת. אדם רצה לזוג בנכסיו, הוא רשאי. אבל מהטעם שהיא הפושעת פה והיא גרמה לפירוק הבית, אז זה סיבה
שגם אין לה תוספת, ומי שאין ברמב״ם, שם לא כדת תוספת, פה כן כדת תוספת, אבל בכל מקרה, הטעמים האלה משלים. אחד הוא למה אין לה את עיקר הכתובה, אבל לא רק שאין לה עיקר הכתובה, בגלל שהיא פושעת, אז אפילו את התוספת אין לה. עד כאן להיום.